חבר הכנסת איתן גינזבורג, השלום החדש. שלום לך, אדוני. שלום. טוב, אומר כאן מקודם, אני מניחה ששמעת יושב ראש הכנסת יריב לוין, כחול לבן, הטקטיקה שלהם כזאת. מה שראש הממשלה אומר שהוא רוצה לעשות, הם פשוט אומרים, לא, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים הפוך. אז זה לא הטקטיקה, אנחנו לאורך כל הדרך נוהגים באחריות ובממלכתיות. סיפור של סגר היא לא תוכנית עבודה. סגר הוא חשוב ברגעים מסוימים, אבל צריך לדעת מה קורה יום אחרי הסגר, ואיך יוצאים מהסגר. אנחנו כבר חודש בסגר, חודש מגבלות קשות על הציבור. אכן אנחנו אומרים, אנחנו צריכים היום לשבת, אם היום לא היינו דורשים את ישיבת הממשלה, שהייתה עוסקת באיך יוצאים מהסגר, עד היום הממשלה לא הייתה דנה בזה. צריך להתחיל לחשוב, אנחנו מסתובבים בכל מיני ערים, רואים את החנויות, הן פתוחות, רואים את הציבור, הוא ברחובות, אין הגבלות על 1,000 מטר, לכן צריך לבטל את זה. אבל חבר כנסת גינזבורג, אתם במקום להקשיב למה שאומרים גורמים במשרד הבריאות, הבאתם פתאום במשהו שלא עושים, מומחים מטעם עצמכם, מומחים שלכם, שאומרים בדיוק ההפך, שאומרים צריך לפתוח הכל, בלי להתחשב במה שקורה בבתי החולים. הייתם שם, ראיתם מה קורה באמת, לא רק בחנויות בתל אביב? אלף בוודאי, והצוות הזה לא פתאום, ומיום כניסתנו לממשלה, הצוות הזה עובד לצידנו, וראש הממשלה מכיר את הצוות, ומתייחס אליו ברצינות, ערן סגל. ואנשים איתם, חלקם איתם היגיון בריא, אנשים שהופיעו בסרט של אורלי וגיא, סליחה, זה לא בדיוק מומחים אפידמיולוגים שיודעים את הנתונים. סליחה, פרופסור ערן סגל עומד בראש הצוות הזה, אין חולק על המומחיות שלו ועל הרצינות שלו, גם הממשלה מסתמכת על נתוניו, הנתונים שלו היום, עד היום, נראו כמדויקים, ואנחנו אומרים... איתן, על מה אתה מדבר? רגע, שנייה, פרופסור ערן סגל מתראיין פה בקביעות כל הזמן, דיבר כאן אתמול באולפן, דיבר כאן השבוע באולפן, ממש לא אמר שצריך לפתוח הכל, אמר שצריך לעשות פתיחה זהירה מאוד. אבל זה מה שאנחנו אומרים, תקשיבו למילים. כחול לבן לא אמר שצריך לפתוח את הכל. מעולם לא אמרנו זה, אף אחד מאיתנו לא אומר את זה. אנחנו כן אומרים, צריך פתיחה זהירה. אתה יודעת מי עוד אמר את זה? פרופסור אש. אתמול שמעת אותו מתראיין, ולכן אנחנו אומרים, צריך... כן, אבל אתם אומרים, ביום שישי אנחנו רוצים להפסיק את הסגר. למה ביום שישי? תסביר לי את זה. אלכס, אז אנחנו לא אומרים את זה. את מתעקשת על שאלה שלא קיימת. אנחנו לא אומרים פתיחה מוחלטת. אנחנו אומרים פתיחה זהירה, אחד על אחד, חנויות, מסחר ברחוב, אנשים שיעבדו בצפית הסגול. למה אי אפשר ללכת משפחה גרעינית לצימר? תסביר לי למה אי אפשר. ההגבלה של 1,000 מטר עדיין רלוונטית, תגידו את האמת. אני אגיד לך למה זה כן רלוונטי, כי אנשים עדיין קצת מקשיבים לפעמים למה שאומרים להם המנהיגים שלהם. ובסוף השבוע הזה, אם באמת הסגר הזה יוכרז כלא קיים באופן סופי, אנשים ייפגשו בבתים, בבתים סגורים, ייווצרו התקהלויות. הסיפור של יום שישי המושון הוא לא השאלה העקרונית. אנחנו אומרים שצריך להתחיל לחשוב על פתיחה מבוקרת, מדודה, גם מערכת החינוך, צריך לבדוק את זה לפי המתווה של משרד החינוך. לדעתי אגב, אבל משרד הבריאות לא הגישו עד היום תוכנית יציאה. הסיפור של סגר הוא לא תוכנית עבודה, הוא פתרון למצב קיצון. תארי לך מצב שבו ה-1,100 חולים קשה ימשיכו עכשיו 3 חודשים. נשאר 3 חודשים בסגר? זה בלתי אפשרי. לצד הסיפור הבריאותי, יש פה גם סיפור כלכלי, עסקים קורסים, לאנשים אין מה לאכול. אנחנו צריכים להתייחס לדברים האלה. קשה גם להישאר בבית מבחינה נפשית. צריך לתת מענה לכל הדברים האלה, לעשות איזונים, ולכן להישאר במגבלות, להתחיל לפתוח בצורה מאוזנת, מבוקרת, מדודה, לא מהירה, אבל צריך לאפשר לאנשים להמשיך לחיות בצד הקורונה. יכול להיות שכל זה, כי אתם גם חשים שיש כאן איזשהו סיפור אישי ופוליטי שמנהל את כל המערכה הזו, ולכן אתם הזדעקתם פתאום והתחלתם להציף תנאים? ממש לא. אנחנו עושים את זה כבר הרבה מאוד זמן, חודשים. מיום כניסתנו לממשלה, אנחנו התעקשנו על הקמת קבינט הקורונה, על הקמת מפקדת אלון, על החיסונים לצוותי ההוראה, זאת הדרישה שלנו, על החיסונים לילדים, אבל לסגור את נתב"ג, שזה אולי הדרישה שהייתה הכי קריטית בכל הדבר הזה, את זה לא עשיתם. יש הרבה דברים שלא הכל עשינו, אבל אני אומר, אנחנו חצי בממשלה הזאת, אנחנו מעלים הרבה מאוד נושאים, הדיון שהתקיים היום בממשלה לא היה קורה למלא דרישת כחול לבן. אתם יודעים מה? החוק של סגירת מוסדות חינוך לא היה קורה ללא המאבק שלנו. ראש הממשלה תקע, ויושב ראש הכנסת תקעו את זה חודשיים. בכנסת. אגב, יש לך נתונים שמשהו השתנה, כי אומר כאן יריב לוין, שום דבר לא השתנה אחרי שאישרנו את החוק הזה, וגם אנחנו מבינים את זה מהמשטרה, אגב. אז אני אומר שדבר ראשון, נתנו סמכויות שלא היו קיימות למשטרה, למשרד הבריאות ולרשויות המקומיות, לסגור מוסדות חינוך שנפתחים. אני לא יודע מה המצב הם נפתחים שם. גם אלו כנסות, הכנסות היו פחות חשובים בהקשר הזה מבחינתנו. לסגור מוסדות חינוך שפותחים אותם כשזה אסור, זה בלתי נתפס. אני רוצה לשאול אותך, אומר נפתלי בנט בכל הזדמנות בימים האחרונים, שהוא מזהה שהחרדים הפכו להיות בעלי הבית, והם אלה שמנהלים את הסיפור הזה. גם אתה מרגיש את זה ממה שאתם ככה מביאים בפניכם בממשלה? תראי, אפשר להתעלם מכך
שכשהביאו את הרמזור, וכולם תמכו ברעיון המסדר של הרמזור, מי שתרפד את זה, זה הסיעות החרדיות, ועד חוקה, אני זוכר את זה, הייתם את הדיונים שם. מי שהתעקש לא לאפשר, לא לאפשר את החוק הזה, שסגירת מוסדות חינוך, תלמודי תורה, היו הסיעות החרדיות, ומי שנכנע לכל הדברים האלה, היה נתניהו. כשהיום מדברים על רמזור, על ערים ירוקות ואדומות, מי שמתנגד לזה, זה שר הבריאות, ובנימין נתניהו, ולכן אי אפשר להתעלם מכך שהסיעות החרדיות מתוות דרך שמתאימה לאורך חייהם, ולדעתי גם בסוף יכולה... אז כולנו בעצם חיים את המתווה הזה של הסיעות החרדיות, גם בתל אביב, כפר סבא ורעננה? אז אני חושב שבהרבה מאוד מובנים, תראי, אנחנו גם רואים שהתחלואה הגבוהה ביותר היא באותן ערים אדומות שרובה נמצאות במגזר החרדי והערבי. בואו נגיד את האמת, אי אפשר לעצום את העיניים. אנחנו צריכים להיות, לקחת אחריות. האחריות של הממשלה היא על כל המדינה. אנחנו בכחול לבן נאבקים על כך שהדברים יעשו בצורה מושכלת על בסיס נתונים, ולא על בסיס שיקולים פוליטיים. אז בוא נדבר באמת על בסיס נתונים. דיבר כאן מקודם יושב ראש מרכז השלטון המקומי, חיים ביבס הציע שבתי הספר יתפתחו, ולא רק בתי הספר, גם המסחר, לפי מודל חדש, לא רק לפי נתוני התחלואה, גם לפי נתוני ההתחסנות בעיר. אתם תומכים בזה? אני לא חבר הממשלה, צריך לזכור את זה. כן. אני חושב שיש בזה הרבה שכל. אני חושב בכלל שצריך לתת הרבה מאוד סמכויות לראשי רשויות מקומיות, לראשי ערים, כדי לנהל את הקורונה. הם הוכיחו את היעילות שלהם יותר מהממשלה. אני לא חושב שדין מצפה רמון, שיש שם שני מאומתים, כדין תל אביב או בני ברק. לכן צריך לעשות את הדברים בשכל. גם בנושא החינוך, צריך לראות מה המתווה של משרד הבריאות, גם להתייחס לנושא, לפקטור החדש של המחוסנים. הדבר הזה לא עלה בממשלה. בשיח האחרון בממשלה, התייחסו לסגר, כאילו אין חיסונים, כאילו אין 2 מיליון אנשים שמחוסנו. צריך להתייחס לפרמטרים האלו. אוקיי, בוא נדבר קצת פוליטיקה, בכל זאת הימים, ימי בחירות. אתה יודע, כל השחקנים שפורשים מדברים על אחריות כלפי הגוש. מה עוד מעכב אתכם, אתה יודע, לעשות את ההחלטה הזו, לפרוש ולא סכן קולות? כי כמו שזה היום נמצא על אזור ה-4, זה גם יכול לרדת ל-3. זה גם יכול לעלות. תראי, מערכת הבחירות למעשה... אבל זה אימור. מערכת הבחירות למעשה נפתחת היום. 40 וכמה ימים לפני הבחירות. מדוע? כי היום מגשות הרשימות. ולכן אני מציע שיוגשו הרשימות, יתחיל המשחק הפוליטי האמיתי, גם משחק כדורגל, יש לו, הוא נגמר עד שהוא נגמר, ואני מאמין שכחול לבן בסוף תתחזק, אנחנו רואים יציבות במקום שלנו. אבל אם לא, אתם לראות... תגלו אחריות כלפי המחנה ותפרשו? אני מאמין שבסופו של דבר, הציבור מבין את האחריות שבו אנחנו ניצבים בממשלה, שומרים על משרדים מאוד חשובים לדמוקרטיה, לתרבות, על הביטחון והחוץ, אני חושב שבסוף נהגנו באחריות לאורך כל הדרך. אבל אתה מתחייב, איתן גינזבורג, שלא תבזבזו קולות חשובים למחנה? אנחנו, א', נוהגים תמיד באחריות. בני גנץ הודיע שאנחנו מתמודדים עד הסוף. יש עדיין 200,000 אזרחים שמאמינים בדרך כחול לבן, בדרך של אנשים ישרים. אנחנו נציג היום רשימה של אנשים ישרים שבאים לעבוד לטובת אזרחי ישראל, בהנהגתו של בני גנץ, ואנחנו היחידים שיגידו לנו לעזוב או לא, זה הציבור. אבל האם אתם תהיו, אנחנו עכשיו כמעט 50 ימים עד הבחירות, קצת פחות כבר, אם לקראת הבחירות אתם עדיין תעמדו על 4 מנדטים בסקרים, תמשיכו במרוץ? אי אפשר בפוליטיקה לחזות מה יקרה עד הסוף. שתיכן מאוד מאוד מנוסות בתחום, ומבינות שהדברים נגמרים כשהם נגמרים. מה משחק כדורגל? אי אפשר היום לנחש מה יקרה ביום הבחירות עצמו, בליל הבחירות, ולראות מה תוצאות הבחירות, כמו שאי אפשר עכשיו להגיד, איך תקום הממשלה הבאה. אנחנו מתמודדים, כי אנחנו מובילים דרך, כי הובנו דרך חשובה, דרך ממלכתית ואחראית של יושר, אל מול תחמנות של הליכוד וראש הממשלה ששיקר לנו, ולציבור כולו, כשאמר שהוא רוצה אחדות ורוצה שצו השעה, אבל עשה כל טריק ושטיק כדי לפנצ'ר את הממשלה הזאת ולא להעביר תקציב בתקופה הכי קשה של המדינה, ולכן אנחנו הוכחנו את האחריות, את היושר שלנו, ונמשיך קדימה להתמודד עד שהציבור יגיד לנו די. אגב, יצא לך לדבר לאחרונה עם אבי ניסנקורן, האיש שעזב את כחול לבן, עבר לחולדאי, ואז הודיע שהוא פורש מהחיים הפוליטיים, לקח הימור לא מי יודע מה. כן, שוחחתי עם אבי ניסנקורן, אנחנו חברים. הוא קיבל החלטה לקחת פסק זמן מהפוליטיקה, אני מכבד אותו, אני חושב שהוא עשה, הוא תרם תרומה גדולה לשמירת הדמוקרטיה בהובלתו של בני גנץ, כחול לבן שמרה על הדמוקרטיה. תארו לכם מה היה קורה אם היום בממשלה, כל התיקים, חצי ממשלה, היו נתפסים על ידי אנשי ליכוד, משרד המשפטים והתרבות והרווחה, כל התיקים החשובים האלה היו בידי ליכוד. אבל, לא אבל בשורה התחתונה אתם לא מצליחים להעביר את המסר הזה לליכוד, משום שכל מי שלקח חלק בממשלה הזו, חלקם כבר אנחנו רואים בדרך הביתה, פרישות או מרצון או באין ברירה, וגם אתם מגרדים את אחוז החסימה, אז אולי בכל זאת הגיע הזמן להגיד, טעינו, סליחה. אז בני גנץ אמר את זה בקולו. טעינו, טעינו כשהאמנו אל נתניהו, עשינו טעות בדרך בוודאי, אנחנו לומדים מהם,
מה שאי אפשר לקחת מאיתנו, זה את מידת האחריות שגילינו. גם כששילמנו במחיר פוליטי כבד, אנחנו רואים את זה היום בסקרים, אנחנו אמנם עוברים את אחוז החסימה, אנחנו יוצבים על 4-5 מנדטים, אבל באמת היינו רוצים להיות יותר גדולים ויותר משמעותיים, ואני מאמין שבסופו של יום אנחנו נבוא לציבור במערכת הבחירות הזאת ונשכנע אותו, שפעלנו באחריות, שאנחנו נוהגים ביושר, ושאנחנו אלו שנטפל יחד עם השותפים האחרים, במצוקות של האזרחים, שזה כלכלה, שזה בריאות, שזה כל הדברים שמטרידים את האזרחים. ברמה אישית אני רוצה רק לשאול אותך, הרבה אנשים שיצאו מכחול לבן הסתדרו בכל מיני מקומות אחרים, גם ביש עתיד, גם פריימריז במפלגת העבודה, אתה החלטת להישאר עד הסוף, אתה שלם עם ההחלטה הזו, זה יכולה להיות גם התאבדות פוליטית. אני שלם לחלוטין על ההחלטה הזאת, אני התייצבתי מאחורי בני גנץ, שהזמין אותי להצטרף לכחול לבן, אני חושב שיש ערך שנקרא חברות וערבות הדדית, ואני חושב שדווקא ברגעים הקשים אדם נמדד, אני מאמין בדרך הממלכתית ובמפלגת מרכז שנקראת כחול לבן, ואני גם מאמין שאנחנו נהיה בכנסת הבאה ונראה כמה אנחנו משמעותיים. חבר הכנסת איתן גינזבורג, תודה על הדברים האלה. תודה רבה.